שלום דוקטור צ'חנובר. אדוני השר. מה שלומך? אני בסדר גמור. אני הגעתי לבשר לך שאתה זוכה בפרס ישראל השנה. אני מודה לך מאוד. אני כמובן מודה קודם כל לוועדת הפרס שזיכתה אותי בהחלטה הזאת. אני מודה לממשלת ישראל, לראש הממשלה, ואחרון אחרון לך אדוני. א', שאישרת את ההחלטה, וב', שהכבוד שאתה נותן לי, שבאת אישית לברך אותי. יהודה, שלום. מה שלומך? אנחנו בסדר, ברוך השם. הזמנתי אותך כדי לבשר לך שזכית בפרס ישראל. אין ראוי ממך. אני אגיד לך מה זה, זה לא בשבילי, כן? קודם כל זה לארגון ולמתנדבים, ובעיקר, בעיקר באמונה בצדקת הדרך, להוכיח שאפשר גם אחרת, שאנחנו חלק מהמדינה והמדינה היא חלק מאיתנו, ושכל אחד יש לו את המקום שלו לעזור, לתרום, להתנדב. אתה מייצג בשבילי גם חסד וגם אחדות. החסד זה כל מה שאתה עושה 30 שנה ויותר, וזקה זה מפעל שאין דבר יותר גדול ממנו, ואני לצערי הרב, ראיתי הרבה מאוד אירועים קשים מאוד, וראיתי את האנשים שלך וגם אותך באופן אישי בקווי האוטובוס בירושלים. אני זוכר את זה לפני שנים, עוד כשהייתי כאן בגזרה. ואחדות, אנחנו, אם יש דבר שאנחנו זקוקים לו עכשיו, זה אחדות. אני חושב שאין ראוי ממך, ואני חושב שזה סמל של אחדות בעת הזאת, אני מאוד שמח. אני יודע, כמו שכל עם ישראל יודע, איזה אירועים קשים עברו עליך באופן אישי בחודשים האחרונים. זאת אומרת, זה דבר שהוא חודש בסך הכל. זה דבר פשוט לא יאומן. זה חוץ מאשר לקרוא את איוב, אתה לא שומע דברים כאלה. מאוד מאוד קשה. אולי באמת בתוך האבל, עדיין בחודש, ב-30, באמת עברתי חודש מאוד קשה, מכל, מה שנקרא שבר על שבר על שבר. אולי גם במקום הזה קצת קורת רוח להורים שלי, תחת נחת רוח, שלהם גם מהפרס ומכל מה שאנחנו עושים. מגיע להם, וגם לילדים שלך, ולנכדים.